מפקדים וחיילים יקרים בחטיבת 9, כמעט שבת שלום. פרשתנו, פרשת ויחי, איתה אנחנו מסיימים את ספר בראשית. בפרשה הזו אנחנו קוראים על יעקב אבינו, שלפני שהוא נפטר הוא אוסף את כל הילדים שלו. וחכמינו אומרים על יעקב, מיתתו שלמה. זאת אומרת, אצל אברהם היה לו בן אחד ישמעאל ככה ככה. אצל יצחק היה בן אחד עשיו, גם כן ככה ככה. אבל אצל יעקב, כל 12 הילדים היו איתו. היו כמה טעויות שהם עשו שמעון ולוי, שיעקב כעס עליהם. היו עוד טעויות שעשו האחים. אבל מה שרואים אצל כל בני יעקב, זה היכולת ללמוד מטעויות, היכולת לתקן. אני חושב שזה אחד הדברים הכי משמעותיים, כחיילי צה"ל, כמפקדים בצה"ל, זה היכולת ללמוד מטעויות ולתקן אותן. גם אם טעינו, אנחנו עולים בחזרה, ואפילו עולים הרבה יותר ממה שהיינו קודם לכן. שבת שלום לכולם.